שלום, אני עמרי, והיום אנחנו נפתור שאלה, בעיה מילולית בנושא הספק משאלון 806 שנת 2012. זאת השאלה הראשונה בשאלון, בואו נתחיל. אני מקריא את השאלה. אני מתחיל כאן. צינור הזרים לבריכה 10 מק מים בקצב קבוע. אני אסמן את הנתונים שחשובים לנו. לאחר הפסקה של שליש שעה, שליש שעה של הפסקה, הוגבר קצב ההזרמה של הצינור ב-3 מק לשעה. בקצב המוגבר הזרים הצינור עוד 20 מק מים, נקודה. הזמן שהצינור הזרים את המים כולל ההפסקה, אני אסמן את זה, זהה, זה גם חשוב, זהה לזמן שהיה נדרש לצינור לו היה מזרים 30 מק מים בלי הפסקה בקצב שלפני ההגברה. א', חשב כמה זמן הזרים הצינור את המים עד להפסקה. אז אני כבר הכנתי לנו פה טבלה, בואו נראה מה אנחנו שמים. יש לנו לפני ההגברה, יש לנו הפסקה, יש לנו אחרי ההגברה. עכשיו, איך הולכת הנוסחה? אני יודע שמק לשעה כפול מספר השעות שווה לסך הכל המים שהוזרמו. בואו נרשום פה מק לשעה. יש פה מספר שעות וסך הכל המים. אז נתחיל משפט משפט ונמלא את הטבלה. צינור הזרים לבריכה 10 מק מים בקצב קבוע. אני יודע כמה הוא הזרים בשעה? לא. אני לא יודע גם כמה שעות. אני יודע שסך הכל הוא הזרים 10 מק. אם אני אגיד שהוא מזרים x מק לשעה, אני יודע שזה כפול זה שווה לזה, אז אני יודע שהסך הכל חלקי המק לשעה ייתן לי את מספר השעות. אז סך הכל הוא עבד 10 חלקי x שעות. לאחר הפסקה של שליש שעה, אז בהפסקה אני יודע שהוא לא מזרים בכלל, אני יודע שההפסקה ערכה שליש, והסך הכל שהוא הזרים חייב להיות 0 כי הוא לא עבד. הוגבר קצב ההזרמה של הצינור ב-3 מק לשעה. הקצב הוגבר ב-3 מק לשעה. אם לפני הוא היה x, עכשיו הוא x פלוס 3. בקצב המוגבר הזרים הצינור עוד 20 מק מים. כלומר, סך הכל הוא הזרים 20 מק מים. וראינו מקודם שזה הסך הכל חלקי המק לשעה ייתן לי את מספר השעות. 20 לחלק x פלוס 3. אני ממשיך. הזמן שהצינור הזרים את המים כולל ההפסקה זהה. מה זה מספר השעות שהוא הזרים את המים כולל ההפסקה? לפני ההפסקה ואחרי. כלומר, כל זה זהה. למה זה זהה? למה זה זה? זה זה לזמן שהיה נדרש לצינור לו היה מזרים 30 מק מים, כלומר סך הכל הוא היה מזרים 30 מק מים, את אותה הכמות, כן? בלי הפסקה, בקצב שלפני ההגברה. הקצב שלפני ההגברה זה x. כלומר, הזמן שהיה לוקח לו זה 30 חלקי x. אז זה, הדבר הזה, מה שסימנתי מקודם, בעצם חייב להיות שווה, זהה לדבר הזה. אז בואו נרשום משוואה. 10 חלקי x פלוס שליש פלוס 20 חלקי x פלוס 3 שווה ל-30 חלקי x. יש לנו פה משוואה עם משתנה במכנה, לא קשה לפתור אותה.
בואו נעשה מכנה משותף. 3x כפול x פלוס 3. בואו נראה מה נותר לנו. פה נותר לי 3 x פלוס 3. פה נותר לי x x פלוס 3. פה נותר לי 3x. ופה נותר לי 3 x פלוס 3. אני פותר את המשוואה כאן. אוקיי, 10 כפול 3 זה 30 x פלוס 3 פלוס 1 כפול הדבר הזה, נשאר לי x x פלוס 3. פלוס 20 כפול 3 x זה 6 x 60 x, סליחה, שווה 30 כפול 3 זה 90 x פלוס 3. משוואה פשוטה, נפתור אותה. 30 x פלוס 90 פלוס x בריבוע פלוס 3 x פלוס 60 x שווה 90 x פלוס 270, כן? בואו נראה, אני רואה שה-90x, יש לי פה 90x, ופה יש לי 60x פלוס 30x וגם 90x. בסך הכל יוצא לי x בריבוע פלוס 3x, אני מוריד מינוס 270 משני אגפים, יוצא לי מינוס 180 שווה ל-0. הדבר הזה קצת קשה לראות, אז אפשר לעשות נוסחת השורשים, אבל אני רואה שיש פה טרינום x מינוס 12 x פלוס 15 שווה 0, ולכן x שווה 12 או x שווה מינוס 15. אנחנו יודעים שה-x שלי זה מק לשעה, ולכן הוא לא יכול להיות שלילי, ולכן ה-x שלי שווה ל-12. עכשיו שואלים אותי כמה זמן הזרים הצינור את המים עד ההפסקה, כלומר אני מחפש את הדבר הזה, את הביטוי הזה, נרשום אותו. הזמן שהוא הזרים זה 10 חלקי 12, אם אני אצמצם ב-2 ו-5 שישיות, אם אני רוצה לראות כמה זה בדקות, אז אני צריך להכפיל פי 10 ו-50 מתוך 60, כלומר הזמן שהזרים הצינור את המים הוא 50 דקות. 50 מתוך 60 זה 50 דקות. אוקיי, אנחנו ממשיכים לסעיף ב'. נתון גם כי הצינור ממלא שליש מנפח הבריכה כאשר היא ריקה ב-18 שעות, כאשר הוא מזרים מים בקצב שלפני ההגברה. אנחנו יודעים שלפני ההגברה הוא הזרים ב-X. בואו נעשה פה טבלה קצרה. יש לי מק לשעה, יש לי מספר שעות, ויש לי סך הכל. אז אני יודע כי הצינור ממלא שליש מהנפח של הבריכה ב-18 שעות בקצב שלפני ההגברה, שזה 12. אם אנחנו מכפילים 12 ב-18, אנחנו מקבלים 324. כלומר 324 שווה לשליש מהבריכה. ולכן הבריכה כולה וסך הכל 304
זה 216 יוצא. לכן הבריכה כולה היא 648. את זה אני גם אמחק. זה 216. אוקיי, הבריכה כולה היא סך הכל 648. אוקיי, אני ממשיך מכאן. שני צינורות מזרימים יחד מים לבריכה הריקה באותו קצב. כלומר, בקצב הזה. לא בקצב הזה. קצב זה קטן מהקצב המוגבר של הצינור הנתון. אנחנו יודעים שהקצב המוגבר זה x פלוס 3. כלומר, הקצב קטן מהקצב המוגבר וגדול מהקצב שלפני הגברה, גדול מ-12. באיזה תחום של שעות יהיה הזמן שבו שני הצינורות ימלאו את הבריכה? אז בואו נראה. אנחנו יודעים שצריכים למלא סך הכל 648. ואם שני הצינורות שהם זהים עובדים ביחד, אז כל אחד צריך למלא 324. זה כל אחד. עכשיו, אם הקצב הוא בין 12 ל-15, אז בואו נבדוק כמה זמן ניקח אם הקצב יהיה 12. אם הקצב יהיה 12, אז הסך הכל חלקי הקצב, אם זה 12, זה 324 חלקי 12. כלומר, אני יודע ש 324 חלקי 12, אם מחשבים במחשבון, זה 27. ואם זה 15, 324 חלקי 15, אם מחשבים במחשבון, יוצא לי 21.6. לכן הזמן, וזאת התשובה שלי, חייב להיות בין גדול מ-21.6 וקטן מ-27. וזהו תחום השעות. מקווה שהבנתם, תודה רבה שהקשבתם לי, להתראות בתרגיל הבא.